שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסבבך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשורבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך והיו לתותפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה כי הביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך, לאברהם, לישחק וליעקב לתת לך, ערים גדולות וטובות אשר לא בנית, ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובורות חשובים אשר לא חשפת, כרמים וזיתים אשר לא נטעת, ואכלת ושבעת, הישמר לך פן תשכח את אדוני אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. את אדוני אלוהיך תירא ואותו תעבוד, ובשמו תשבע, לא תלכון אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיכם, כי אל קנה אדוני אלוהיך בקרבך פן יחרם אף אדוני אלוהיך בך וישמידך מעל פני אדמה. לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע, שמור תשמרון את מצוות אדוני אלוהיכם ועדותיו וחוקיו אשר סיבך ועשיתם הישר והטוב בעיני אדוני, למען ייטב לך ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע אדוני לאבותיך להדוף את כל אויביך מפניך, כאשר דיבר אדוני ישאלך בנך מחר למור מה העדות והחוקים והמשפטים אשר סיבה אדוני אלוהינו אתכם. ואמרת לבנכם עבדים היינו לפרעו במצרים, ויוסיענו אדוני ממצרים ביד חזקה, ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים בפרעו ובכל ביתו לעינינו, ואותנו הוסיעים משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו, ויסבנו אדוני לעשות את כל החוקים האלה ליראה את אדוני אלוהינו לטוב לנו כל הימים לחיותינו, כי היום הזה וסדקה תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפניהם אדוני אלוהינו, כאשר סיבנו